שמעון ריקלין, כי אתמול כתל אביבי בחרתי מי יעמוד בראש תל אביב, היום הגיע הזמן להתעסק במה שקורה בתחתית של תל אביב, ממש בלמטה של הלמטה של תל אביב. אז מה קורה שם ריקלין? קורה משהו רע מאוד שעובר על תל אביב. בעיר תל אביב, בעיר שאני גר בה, אני יכול להגיד גם לצערי, רוב הישראלים לא מרגישים נוח להסתובב בתל אביב. או, סוף סוף מגוון קולות בערוץ 14. גם קולות שטועים וגם קולות שממש טועים. כי מצד אחד ריקלין אומר, רוב הישראלים לא מרגישים נוח להסתובב בתל אביב, ועוד אישה ברקע צועקת 58%, שזה באמת רוב. אבל בסקר שהם הראו שנייה קודם בערוץ 14, כתוב בפירוש ש-22% מרגישים לא בנוח, ועוד 18% מרגישים אי נוחות מסוימת. אז נגיד, 40% לא מרגישים נוח להסתובב בתל אביב, וגם ה-40% האלה הם רק מתוך תומכי הקואליציה. הם בעצמם כתבו. אז גם לפי המספרים שפרסם ערוץ 14, רוב הישראלים מרגישים מאוד בנוח להסתובב בתל אביב. למי לא נוח בתל אביב? לי מאוד לא נוח היום להיות בתל אביב. וגם אם היה לך נוח, היית כותב את זה בשבע שגיאות. שמעון ריקלין החצוף גר בתל אביב, מבלה בתל אביב, נהנה מאין סוף האפשרויות שתל אביב מציעה, ולא נוח לו? מה לא נוח לו? אולי שהרכבת הקלה לא פועלת בשבת בגלל הממשלה הדתית שלנו. אולי שהוא נתקל פעם במחיצה באמצע כיכר דיזינגוף, כי בנות זה פויה. אולי שמחוץ לבתי ספר עומדים לפעמים דברים שאסור להם להיות ליד ילדים, כמו דוכנים מיסיונרים להנחת תפילין ואלמוג כהן. שמעון ריקלין, או שאולי לא נוח לך הרעש שעושה המסעית שמפנה זבל בחמש בבוקר, או הארנונה הגבוהה, או ההומלסית המשוגעת שצועקת בכל הכוח כללות. לא, עם טלי גוטליב אתה מסתדר מצוין. קדימה, תסביר לי, מה לא נוח לך בתל אביב? תשמע, תסתובבתי כל יום בתל אביב. לא יקרה, בוא נתקדם. תשמע, תסתובבתי כל יום בתל אביב. העיר הפכה להיות אלימה. אני לא מבין, אנשים לא מסכימים איתי. אני באופן אישי עובר התקפות על בסיס יומיומי בתל אביב. אני לא מדבר על זה כמעט, אני לא מצייץ. ואני יכול להגיד לך שאין יום שאני הולך בתל אביב, אין יום שאני לא ספק כללות. ואת זה אני אומר בשקט, ואני לא עושה מזה סיפור. אני לא מדבר על היריקות והכללות והתקפות. כן, אתה לא מדבר על זה. אתה לא מדבר על זה מאותה סיבה שאני לא מדבר על החוזה שלי עם ויקטוריה סיקרט. הוא לא קיים. תוקפים אותך בתל אביב על בסיס יומיומי? באמת? מי? אני מסתובב בתל אביב, באים אליי בחורים צעירים, אני שוב, לא אספר על קרובי משפחתי, איפה הם נמצאים והכל, והם קוראים לי פושע. היום עברתי באיזה מקום בתל אביב, מישהי צעקה לי פושע, אוקיי? אוקיי, אז היא קראה לך פושע. בוא, אתה קורא לעצמך עיתונאי, היא יותר קרובה לאמת. אנשים תוקפים אותך בתל אביב באופן יומיומי כשהם קוראים לך פושע? איך הם מעזים לדבר ככה? מי אלה התל אביבים האלה? אהוד ברק הפדופיל? אהרון ברק הבוגד? יצחק רבין הנאצי? אוקיי, אהוד ברק או אהרון ברק? חוץ מזה, ממתי פושע זאת כללה אצלך? בדרך כלל זה אחד הקריטריונים כדי להתמנות לשר. תגיד, שמעון ריקלין, קורבן תמים ומותקף שכמוך, שאלת את עצמך פעם למה אנשים בתל אביב לא כולם נחמדים אליך, או שאפילו אתה מסרב להתראיין לערוץ 14? למה? כי אני ביביסט. למה? כי אני דיקטטורה. למה? האמת, אמה. זה לא משנה למה. אנשים לא מסכימים איתי. אגב, כל פעם זה נושא אחר. פעם כי הייתי מתנחל, פעם כי אני ביביסט, פעם כי אני בעד רפורמה משפטית. מעולם לא רדפו אותי בתל אביב על זה שאני דתי ואיש ימין. זה קורה לי רק עכשיו. דווקא עכשיו, כי משהו רע מאוד עובר על תל אביב בעניין הזה של ההקצנה. די, נו. אין לי סימפתיה לאנשים שמשקרים בתל אביב. תל אביב עברה הקצנה? זה אתה. אתה הקצנה. לפני שעברת על תל אביב, מההתנחלות שלך, מעלה מחמס. אני לא זוכר שהיו פה תל אביבים שתומכים בהפיכה משטרית של ישראל לדיקטטורה, שמסיתים נגד קצינים בצהל שלא תומכים בהפיכת ישראל לדיקטטורה, שמתנפים קרובי משפחה של ישראלים חטופים כי הם מפריעים עם החטופים שלהם להזיות משיחיות וביביסטיות. למרות שאני מודה שיש חלקים בדיזינגוף סנטר שאף פעם לא העזתי להסתובב בהם, אז אולי הם היו שם. תל אביב עברה הקצנה. לא נוח לי בתל אביב. תוקפים אותי. תוקפים אותך? אתה תוקף את תל אביב. אתה יודע איך היום נשים הולכות בתל אביב? תבוא תראה. אני מכיר. תבוא תראה איך הולכים. זה כאילו נורמטיבי. פעם זה היה רק בים, אחרי זה הליכה לים. היום נשים הולכות עם חזיות בחוץ, כאילו הולכים. אני מבין, אבל... זה נורמלי. למה משגעים מדינה שלמה על 4.5% עם הגאווה הזאת? 4.5% מכריזים על עצמם להט"בים במדינת ישראל. 4.5% לגאווה, גאווה, להט"ב. שיגעתם את הרס, חברים. שיגעתם את הרס. 4.5%. הרסתם אותנו כבר. די, הבנו, גאווה, גאווה, מתגאים.
די, די, הבנו את המיניות, הבנו הכל. כמה? 4.5%. אתם באים בטענות לחרדים, באים בטענות לכולם. 4.5%. אכלתם טרס, מספיק. אני רואה לפעמים עצי השוח בתל אביב, תדעו לכם, אני אספר משהו, שבטח אני אזכה לביקורות. אני גר לא רחוק מחוף קינג ג'ורג'. וכשאני רואה חנויות עם עץ השוח, אני יודע שאני ג'ינג'י קצת עתיק, אני נכנס לחנות, ואני אומר לו, למה אתה מוכר עצי השוח? אבל יש פה גם תושבים. אני אשאל אותם, למה אתה עושה את זה? מה קרה? סיימת להציק לעצים מוסלמים? עברת לעצים נוצרים? מה אכפת לך אם בחנויות בתל אביב מוכרים גם עצי השוח? אתה לא תיכנס לסופר פארם ותשאל את הקופאית, למה אתם מוכרים טמפונים? אני לא משתמש בזה. אולי כן, אני לא יודע, אם חזיות כל כך מפחידות אותך. ומה אתה תוקף גייז, ואחר כך מתלונן שתל אביבים תוקפים אותך? חצי עיר פה גייז, והם חזקים, הם כל היום בחדר כושר. למה אתה מוכר עצי השוח? כי זאת המהות של תל אביב, יש פה הכל. זאת העיר העברית הראשונה, אבל חיים בה גם נוצרים, עובדים זרים וערבים, ועולים מרוסיה, מברית המועצות, שחוגגים נוביגוד. יש בתל אביב סניף של טיב טעם, ולידו, בית כנסת, יש מסעדות ואצטדיוני ספורט, ומוזיאונים, ותיאטראות, ובתי קולנוע שפתוחים בשבת, ולידם, בית כנסת. יש אדריכלות מודרנית, ולידה, מבנים עתיקים, כמו הדעות שלך. תל אביב היא העיר הכי מכילה במדינה לצורות חיים שונות, לתרבויות שונות, אפילו למטורפים שצורכים שטויות ברחוב. אם תל אביב אומרת לך שהגזמת, הבעיה היא בך. כשגוף מפעיל כוח על גוף אחר, הגוף האחר יפעיל כוח שווה בעוצמתו ומנוגד בכיוונו על הגוף הראשון. החוק השלישי של ניוטון מכיר, או שגם את החוק הזה אתם הביביסטים מנסים לבטל? אם תל אביב מתנגדת לך, זה כי אתה והממשלה המטורפת שאתה מדברר ומשקר ומסית עבורה, וערוץ 14 הנורא שאתה עובד בו, תוקפים אותנו. את החילוניות שלנו, את היהדות שלנו, את הליברליזם שלנו, את ערכי השוויון והחופש שלנו, את התרבות שלנו, את אורח החיים שלנו. לוקחים את הכסף שלנו, ואז רומסים אותנו, ולא עם קורקינט, כמו שאנחנו רגילים. אני מקווה מאוד שאתה מקשיב. אני מקווה מאוד שהכוח של הדתיים ושומרי אמונים ושומרי מסורת בעיר תל אביב, בעיר שאני גר בה, אני יכול להגיד גם לצערי, יגדל. לצערך אתה גר בתל אביב? לא נוח לך להיות בתל אביב? יש לי פתרון נהדר בשבילך. צא מתל אביב. אל תסתובב פה, אל תגור פה. אתה רוצה ליהנות מכל מה שיש לתל אביב להציע בזמן שאתה תוקף ומתנף את תל אביב? אלה שני דברים שלא יכולים לחיות ביחד, למרות שעם מחירי השכירות בעיר אולי אין להם ברירה. לך מכאן, לך, וקח איתך גם את החברים שלך מהימין המשיחי והביביסטי, ינון מגל מבבלי, וברדוגו משכונת המשתלה, ואירית לינור מצהלה, ווסרלאוף מפארק צמרת, והקוניס מרמת אבי, ובועז ביסמוט מכיכר המדינה, ומאי גולן, ואמיר אוחנה, וגילה גמליאל. כולכם צאו מכאן. אתם לא רצויים בעיר הזאת. ואם זה לא נעים לכם, לא נוח לכם הגירוש הזה, אל תקראו לו ככה. תקראו לו הגירה מרצון.